שכדאי שנתחיל, אבל חסרים אנשים, ניר לא פה. גם עוז, לא יגיע. מה קרה? ההורים שלו, לא משהו יותר להגיע. לא כדאי שנחכה לדביר? כבר מאוחר, מי שכאן, כאן. אתה בטוח? כל הפרצוף שלו פרוח. שטויות, זה יעבור. הייתי מת פעם אחת להחזיר לכל הבריונים האלה. פעם אחת, תאמינו לי. מחתנים. האמת היא שבגלל כל העניין הזה הרגלתי את המפגש היום. חייבים לחשוב מה עושים. חייבים לעשות משהו. משהו משהו להראות לכם. תגיד לי, השתגעת? תתפסו אותך עם זה, וזה הסוף שלך. לא. תתפסו אותם, בלי זה, זה הסוף של כולנו. תגיד לי, אתה השתגעת לגמרי? מה תעזור לך אחרת? כמה אנשים אתה מתכוון להרוג עם החרב הזו? שניים, שלושה, עשרה? אתה לבד לא תכניע את הצבא הגדול ביותר בעולם. נכון, אני לבד לא. אבל אם ניקח את עצמנו בידיים, יש לנו איזשהו סיכוי. דיברתי עם מוישה, הוא אמר לי שהוא ידע לפחות עוד ארבעה מקומות שבהם מתעניינת מחדרת. אפשר להצטרף לקבוצה כבר קיימת. אתה בכלל לא יודע איך משתמשים בדבר הזה. יכול להיות, אבל אני אלמד. יש לך רעיון יותר טוב? אני בפנים. מה? אין לנו ברירה אחרת. כלומר, יש ברירה. אפשר לתקוע את הראש באדמה, זה הרבה יותר קל. אפשר גם לקוות שמישהו אחר יעשה את העבודה. אבל אני מעדיף למות, כי שאני יודע שנלחמתי על החיים שלי, ושלא עמדתי כמו איזה פחדן. אני לא יודע. אני צריך לחשוב על זה. אני לא מבין. על מה יש לחשוב? מה זאת אומרת? אתה רוצה שנקים פה מחתרת? יש פה הרבה על מה לחשוב. ידעתי. מה? שאתה פחדן. ידעתי שברגע שאני אגיד את זה, אתה פשוט תשתפן. על מה אתה מדבר? אתה טוב בלדבר, אבל כשמדובר בדברים באמת אין לך אומץ. ולאסוף כסף לבית המקדש אתה מצוין. אבל ברגע שזה מגיע לדברים האמיתיים, כמו לעלות לארץ, לעמוד על נפשנו, פשוט אין לך אומץ. לי אין אומץ? לי? אתה יודע את לאן הגעתי בשביל למסור את האיגרת של מרדכי? מי אתה שתדבר איתי על אומץ? נו, אז בבקשה, אם יש לך אומץ, בוא נשמע ממך סוף כל סוף שאתה מסכים לעלות לארץ ברגע שהדבר יתאפשר. אני בטוח שכולם פה ישמחו לשמוע. אני לא מתכוון לשתף פעולה עם המניפולציות שלך. ידעתי. מה אמרתי לכם? וזה מה שאתם רוצים? שיבושם לכם. אבל לי אין מה לחפש פה יותר. לא באתי לכאן כדי להיות באיזה תנועת נוער של ילדים. שלום, אני רחב אחר, אחר, אחר.
כל משכן כפה.